הרדיו החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים. שלום שלום, אנחנו מתחילים ומתחילות את המפגש המשחקים מחוץ לקופסה שלנו. ואנחנו נתחיל מהפתיח. מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, משחקים מחוץ לקופסה, למי שמעשו בשגרה. והגשת פניה גרינשפון, ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, להאזנה באתר, בפייסבוק ובאפליקציה. ומה שאני בטוח מבטיחה שהיום זה יהיה לגמרי מחוץ לקופסה. אנחנו במפגש מחוץ לקופסה, אנחנו במפגש מאוד מיוחד. נראה כאילו אני פה לבד, אבל אני פה בכלל לא לבד. עוד מעט אתם תראו את האורחות והאורח שלי. ומה שקורה פה בדרך כלל, שאני ככה די בהיסטריה פונה לפייסבוק, ושואלת את ריבי, שהיא בדרך כלל מקשיבה לי, ריבי, שומעים, רואים, שומעות, ראות? ואז היא כותבת לי, רואים ושומעים, אבל עכשיו אני לא יודעת אם רואים ושומעים. את כותבת לי. את תשאלי טל. אז זה הזמן שלכם לכתוב אם רואים ושומעים, ראות ושומעות, ואני גם מיד מוסיפה את מספר, איפה הוא פה? תכף, אני אכניס לנו את ה... אוקיי, אז רואים ושומעים, מצוין. אז אני רוצה לספר לכם למה אני לא יכולה בעצם לשאול את ריבי. אתם בטח כבר הבנתם, כל מי שעוקב אחריי. אני לא יכולה לשאול אותה. כי הנה ריבי, לא ריבי. הנה ריבי פה. זאת הבת שלי ריבי, הבת הגדולה והבכורה שלי. ריבי, המיקרופון שלך פתוח, את יכולה להגיד שלום. את יכולה לדבר קצת יותר חזק, נראה לי. אני אדבר קצת יותר חזק. כן, זה מראה לי שאת צריכה לדבר קצת יותר חזק. הנה, דבי כתבה לנו שרואות ושומעות הכל טוב. אז היום אני מארחת את המשפחה שלי. כן, בחודש האהבה החלטתי שהגיע הזמן לצאת מהארון ולארח את המשפחה. אז בדרך החגיגית הזאת אני גם גאה להציג לכם את המיקרופונים שלכם, גם פתוחים עכשיו. שלום, שלום. יולי ושי. שי, בבקשה, לא לגעת במיקרופון. פשוט תתקדם לכיוונו כשאתה צריך. לא, שלום. וזו זכור. אתה כבר מכיר את האולפן, שי, כבר היית פה. אתה, כן. היית פה. אני אסגור אותך פה בינתיים. היית פה וראית והיית איתנו, ויולי זו פעם ראשונה שלך באולפן, וקודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שאתם פה איתי. לא נעשה את זה ככה. נעשה. לא, אני רציתי כבר ישר עם הקלפים. ואנחנו נתחיל אתכן. מה? ישר מהקלפים נראה לי. ישר מהקלפים. ישר מהקלפים. וזה הולך ככה, זה כמו בכל תוכנית שלי. שההיכרות בעצם, או משהו שאני קוראת לו רדיותרפיה, כן, ההיכרות היא באה דרך הקלפים. והיום אנחנו נשתמש בדרך טיפה שונה של הקלפים. אז אני תכף מראה את זה, אני פשוט צריכה לארגן את זה שיראו את השקופית הנכונה, ואז תוכלו לבחור את הקלף. ובעצם המשחק הוא כזה, יולי, אני מספרת יותר לך, כי את עוד לא ניסית את זה. המשחק הוא כזה, אתם בוחרות ובוחרים שני קלפים, ואחת זה יהיה קלף עלייך, ואחת לא עלייך. ואת בוחרת מה לספר. מה עלייך, מה לא עלייך, ולמה. אני אצטרך להתגמל לזה כנראה. כמובן, אני רוצה להיות ראשונה. בכורה. בכורה. בשביל מה נולדתי קודם. בדיוק. טוב, אז חכו שנייה, אני מארגנת את זה. זה שבינתיים נגיד פרטים יבשים, כמו בנות כמה אנחנו, סתם דברים כאלה. לך על זה, את יודעת מה? את כזה ריבי, זהו, לא, מה הוא צריך? הזמן שפני מארגנת. כן. הנה. אני בת 26.
לעבור בין זה בת וזה. כמה את, יולי? בת עוד מעט 20. יפה. את יודעת מה, יולי? עד שאני מארגנת, את מוזמנת לגמרי. מה שבא לך. כן. הנה, יש לנו פה מספר טלפון. יש לנו פה מספר טלפון, ואתם כבר מוזמנים ומוזמנות להתקשר, לדבר איתנו, או לשאול שאלות, או וגם לנסות לעלות קלף ולדבר איתנו על הקלף. על מה באנו לדבר בעצם חודש? חודש הגאווה. חודש הגאווה. אצלי מנותק המיקרופון. כן, אבל אמא החליטה שאותך לא שומעים היום. זה משתעל יותר מדי. המיקרופון חזר. זה בסדר. כן, זה... אופייני לכמה משפחות. קרייס כותב לנו, ויט כותב לנו שהוא רואה אותנו מקנדה, איזה כבוד לנו ואיזה כיף, ואיזה כיף שאתה איתנו, ויט. אז תמשיכו. השקופית פה עולה לי על משהו שהיא לא צריכה לעלות. שוב, תכתבו לי בבקשה שאתם רואים ושומעים הכל כמו שצריך. תודה. כן, אז בכל מקרה, מה שבאנו לדבר עליו זה העניין שלו, כמו שאמא אמרה, שהיא יוצאת מהארון, בכך להראות שיש לה ככל הנראה את המשפחה הכי פחות סטרייטית בארץ כרגע. כן. שמעתי על כמה יותר מאיתנו. כן? כן, יותר. שם בכלל אין את המיעוט הסיסג'נדר ההטרוסקסואלי. שמע, אתה בכל זאת מגדיר את עצמך בתור מה? סטרייט וסיסג'נדר? מה זה אני מגדיר? זה מה שהגדירו אותי, כן? אני לא ידעתי את המילים האלה פעם. זה גם חלק חשוב מהשיחה שלו. אז זהו. אז הסתבר לי שאני סיסג'נדר, הטרוסקסואל. אוקיי. ככה קוראים לזה. ושאני מיעוט במשפחה. איך אתה מרגיש בתור מיעוט? איך אתה מרגיש בתור מיעוט? אני כבר רגיל. אוקיי. ריבי, תמשיכי. כי אני, לא, בלי זה, אני פה טיפה צריכה את ה... סבבה. אז אם כבר צללנו לנושא, נראה שאנחנו לא עושים את ההצגה עצמית בעזרת קלפים. נציג את עצמנו בעזרת מילים. אני מאמינה בדיבור התרפיה, הידועה בתור תרפיה. כן. אוקיי. ונראה לי באנו לדבר על ההגדרות האלה, מה שככה זרקנו, מה זה סיסג'נדר ומה זה בכלל סטרייט. האם עדיין משתמשים במילה הזאת, או שהמילה הזאת... סטרייט? כן, עדיין שיום. למה? בתור... הטרוסקסואל. אז הטרוסקסואל זה כאילו הדרך הפוליטיקלי קורקט להגיד את זה, אבל נו, בסדר. אני לא יודעת את המילה סטרייט. דווקא בגלל המשמעות שאומרת שמי שהטרוסקסואל הוא ישר. אז אני בתור אחת שידועה בתור עקומה, אז אני מתחברת לזה. מה זה אומר? ידועה בתור עקומה. וברבים הייתה ידועה בעקומתה. כן, לא, אני בן אדם, לא יודעת, חורג. לא רוצה להיות ישרה. לא רוצה להיות straight to the משהו. אני אישית לא רואה יותר מדי בעייתיות במושג סטרייט. אבל זה... ההסבר שלך עקומיות? איך להגיד עקומות? חריגה. חריגה. אני מאוד מילים היום. בכל מקרה, אני לא יודעת כמה אני מתחברת אליו. לא? את לא מרגישה חורגת מהחברה? אני כן, אבל אני לא מרגישה שזה משהו שאולי אני יכולה להתגאות בו, אבל זה לא משהו שהחברה שלנו צריכה להתגאות בו, שאני חלק חריג ממנה. תסבירי, יולי. אנחנו נכנסים לפוליטיקה ישר? כן, כן. טוב, בסדר, סבבה. בוא נצלול. הקטע הטכני היום מאוד מוזר לי, אני לא מבינה, לא, קורה פה משהו לא... כן, זה יפה מה שאת עשית, ונכון, אבל הדבר הזה באמצע צריך לרדת. הדבר הזה באמצע לא מופיע בסטרים. אז זה מה שאני מקווה מאוד שהוא לא מופיע. הוא לא מופיע. אני אפתח את זה. לא צריך. טוב, בואו, אתם תמשיכו, ויולי. טוב, יאללה, אני לוקחת את המושכות קצת. קודם כל, יש לנו פה שי, מה הבאת פה מהצפון? מה זה הדבר הזה? זה פיטנגו. כן. זה מה שגדל לנו על שיחים. יש לנו שיח שהוא בגודל של עץ,
שתלנו אותו בערך כשיולי נולדה, או שנה אחרי זה. זהו, והשנה הוא החליט לתת כמות יפה של פירות, אבל די קטנים ובמכה אחת. אז היום אני הורדתי כמה קופסאות כאלה, 3 או 4, וזה כנראה כל היבול שיהיה השנה. זהו, וזה פרי מאוד חמוד. נאכל. אנחנו אוהבים אותו. שנים אני לא אכלתי אותו, עד שתפסתי את העניין איתו, כן? עכשיו גם אני אוכל. בגלל שיש לו ריח של פלפלים, ואתה לא אוהב ריח של בגלל שיש לו פלפלים. ריח שהזכיר לי פלפלים מתוקים שאני לא סובל. אני פשוט לא אוהב את הטעם של הפרי הזה. אז אני אוכל לבד. זהו, כן. לא, זה בסדר, לא. טוב. לא, זה לא עובד לנו. אז אני אגיד שבניגוד ליולי, אני דווקא מאוד אוהבת להיות חורגת מהחברה. אני חושבת שהחברה היא מה שלא בסדר. רבקי, את צריכה לדבר קצת יותר חזק. אז אמרתי שלדעתי החברה היא מה שלא בסדר, ולא אנחנו, ולכן להיות חורגת מהחברה הזאת זה דווקא משהו שהוא סבבה בעיניי. אוקיי. אומרים שלא שומעים ברור את שי. אותי לא ש... יש לי בכלל... יש מקום. שומעים. עכשיו שומעים. אני לא שומע את עצמי באוזניות, הנה. דרך אגב. עכשיו אני שומע את עצמי. כן. יפה, תודה רבה. טוב, מי שצופים בנו, השני חבר'ה האלה, תדעו לכם שזאת הייתה מזימה, זה היה בכוונה, זה חשף כדרך אגב את היחסים איטיים במשפחה שלנו, המיקרופון שלי סגור היה, כן? טוב, שי, נראה לי... טוב, זהו. פסיכולוגיה בשקל. או שאתה יודע, הדלת זהו. פה, לא טוב לך? סתם. אני שמחה שאנחנו פה כולנו, ובוא ככה באמת נעשה, אני לא יודעת מה קורה פה היום עם הקלפים, זה כנראה בגלל שאתם פחות מתחברים לעניין של הקלפים. אתן פחות מתחברות, זה שתי בנות. אתה מתחבר? אני מתחבר, מה, אני גלה אותי עם הקלפים האלה, אפשר להגיד, כן? כן. תרפיה הכי מיידית שהוא... נכון. האמת נכון. אבל דווקא חסיד גדול של הקלפים שלך. הוא חסיד גדול שלי נראה לי. אני עוד לא ניסיתי. פניה, גם של קלפים וגם של קלפים איתך, הכל בסדר. אוקיי, טוב. אז יולי, ככה, אנחנו התחלנו לדבר, את התחלת לדבר בעצם על הפוליטיקה. מה הכוונה? את חושבת שהחברה שלנו היא צריכה להיות מה? אנחנו נכנסים לשיחה הזאת עכשיו? כן, נכנסנו, אנחנו כבר שם חזק. אין לי אג'נדה יותר מדי ספציפית לגבי החברה, אני לא פעילה פוליטית יותר מדי. אני פשוט מאמינה שהמושג סטרייט הוא לא מושג שבהכרח בעייתי או טוב מעצם הקיום שלו, שאין שום דבר בעייתי עם להיות חלק מהקו הישר של החברה, או משהו עם לא להיות חלק מהקו הישר של החברה. אבל שעצם עובדה שאני מתוך ההגדרה שלי, בלי בחירה באמת, לא יכולה להגדיר את זה בתור סטרייטית, זה לא משהו שאני חושבת שהוא דבר טוב. אוקיי, הבנתי. אז... זה דווקא מעלה לי משהו חשוב שהיא אמרה, אם אפשר כן, בטח. אני רציתי לקחת את זה, אבל... אני רציתי לקחת את זה למקום של מילים. לכי על זה. רבקי, אבל שבי ישר, כי לא רואים אותך, אפרופו. ישר. יש בדיחה. על ביסקסואלים שלא יודעים איך לשבת בכיסא. זה ממש נכון? זה נכון שזה משהו שאומרים? אז... לא יודעת, אני יושבת יפה. את אולי ביסקסואלית שיושבת יפה, אני ביסקסואלית שעונה לכל הסטיגמות. טוב. אז מה שיולי אמרה מעלה אצלך? זה מעלה לי בכללי את הסיפור של מילים. אני חושבת שהרבה מילים שמשתמשים בהם לתאר... כן, שמשתמשים בהם לתאר את הקהילה הגאה, אז הן הפכו לאחד משני דברים. או שהם הפכו לכללות, או שהם הפכו לכללות ואז עשו להם ריקליימינג. כמו לדוגמה, תשתמש במילה קוויר. קוויר זאת כללה בסופו של דבר, והיא עברה בקהילה את הסיפור הזה של ניחוס מחדש, של לקחת מילה שבה ליוו אותנו, ולהגיד, כן, זה אני. מה אמרתם? פמיניסטית, דוחה, שורפת חזיות? בדוק? זה אני, שרפתי את כל החזיות שלי. זה בעצם כמו שהיה מצד זה היה מצד השרמוטות, אבל הנה, גם סיפור של מילים. למה שינו את זה לצעדת המופקרות במקום צעדת השרמוטות? כי גם בתוך הסיפור של ריקליימינג צריך לדעת לבחור את הקרבות. ואם יש נשים שלא יכולות לצעוד בגלל שהשם הזה מחריד אותן הרבה יותר ממה שזה מחריד אותן. כאילו, אוקיי, בוא נגיד, אם היו בוחרים מילה ברוסית, זה היה צעדת הסוכות,
לא, יש לא, מצב זה אנחנו לא משתמשות. למה? כי זה תרבותית טעונה. בדיוק כמו של הערביות, השרמוטה טעונה. אז בגלל זה שינו את זה, זה כל הסיפור. צריך לבחור מילה שהיא טעונה באותה מידה לכל האנשים. מופקרת זה מופקרת בכל עדה. וזהו, בגלל זה אני קצת הפסקתי לפחד ממילים, למרות שאני כן חסידה גדולה של פוליטיקלי קורקט, כי אם נמשיך לחבש את המילים, אם נמשיך להפוך את המשרתות למנקות ואז לעוזרות, כמו שאבא אוהב להדגים. אבל אחרי זה לאופר? לא משנה לי מה נהפוך אותה. את לא אומר אופר הבא. אם לא נשנה... כבר לא. אני מיושב. לא נשנה את היחס אליהן, אז לא משנה. אוקיי, אז זה מה או לעצמנו. אז את יודעת מה, בואי ניקח את זה בכלל לעניין של הגדרה. אחד מהדברים שאני כתבתי עליהם, שאנחנו נדבר על עד כמה זה נכון להגדיר אנשים, מה אנחנו מרגישות, מרגיש כלפי זה. ויוליה אמרת את זה מאוד עמוק. זאת אומרת, את אומרת, תכלס, אם אני לא יכולה בחברה שלנו להגיד באופן חופשי שאני בחורה, אישה, אז משהו פה לא כראוי. השאלה שלי, לא, זה לא רק עניין של בחורה שאישה, העניין שלי של המושג סטרייט, שהמושג סטרייט לפי דעתי לא צריך להיות מזוהה עם מיניות ומגדר, כי תמיד יהיה אנשים שהולכים בנתיב הישר של החברה, כאילו במה שמתוכנן במסלול החברתי, ויהיה אנשים שהולכים מחוץ למסלול החברתי המתוכנן. מחוץ לקופסה. אבל הבחירה של להיות במסלול או לא להיות במסלול צריכה להיות בחירה. לא יכול להיות שבגלל הסיטואציה שבה נולדת, אתה אוטומטית לא יכול להיות חלק מהחברה. אתה אוטומטית מוגדר בצורה מסוימת. כן. חזק מה שאמרת. חזק, לא, חזק מאוד מה שאת אמרת. כן, אבל מה שאני מנסה להגיד זה מה, סטרייט עוד פעם, סטרייט זה אומר מי שהולך כחלק מהחברה. לפי דעתי ללכת כחלק מהחברה זה לא קשור למיניות ומגדר, זה קשור למה שאתה עושה עם החיים שלך. זה קשור אני גרה עכשיו בתל אביב, אני עוסקת בכל עבודה שבאה ליד, אני גרה עם בת זוג שלי, לי זה נשמע די סטרייטי. לי זה נשמע כמו משהו די טיפוסי, לפחות לדור שלי. אבל את גם לא הולכת בצבא, ואת הולכת ללמוד מוזיקה ברימון. זה מאוד לא סטרייטי. זה גם, נכון. זה מאוד מאוד סוטה מדרך הישר. ללמוד ברימון זה סוטה מדרך הישר. אני לא לומדת, אני לא לומדת במוסד אקדמי. זה גם סוטה מדרך הישר. אנחנו כל הזמן, מה שאני בא להגיד זה שדרך הישר זה שוב, מה זה דרך הישר? אני רוצה שנייה לחזור ליולי. יולי, כשאני עכשיו פרסמתי בפייסבוק את ככה פנייה שלי לחיפוש עבודה יצירתית עבורך, אז אני שאלתי אותך, בין היתר, האם מותר לי שם או כדאי לי שם לציין שאת נמצאת עכשיו בתהליך של... שאני טרנסית. לא, אני שאלתי אותך אם מותר לציין שאת נמצאת בתהליך של התאמה מגדרית. ואת אמרת, לא, זה לא חלק מהסיפור, ולא ציינתי את זה. אז מה בעצם עמד אחרי זה? איך את מסבירה את זה? למה זה לא חלק מהסיפור שלפי דעתך חשוב לציין כשמדברים עלייך, כותבים עלייך? אז אני חייבת לומר שבכנות פה, זה היה מהלך טיפה אנוכי מצידי, לא בהכרח מגיע מכיוון של אידיאולוגיה, פשוט מכיוון של... אני מכירה בני אדם מספיק טוב בשביל לדעת שאם הם קוראים דברים כאלה, זה הדבר המרכזי שהם יחשבו עליו. אני רוצה שכשמנהל מתייעץ עם אחד היועצים שלו אם לקבל אותי לעבודה, הם יגידו, כן, אז זאתי שעבדה בהדרכת גלישה, אולי כדאי שניקח אותה אלינו ולא הטרנסית. האם כדאי שניקח אותה אלינו או לא? הבנתי. כי אנשים תמיד יסתכלו על הפריט הכי בולט לגבי בן אדם. הבנתי, חזק. אם מותר. יש לנו ילדה חכמה. יש לנו ילדה חכמה, אפילו 2 בהרגשה שלי. 2, כן. מתי בני אדם מתחילים להאמין בתורשה כשיש להם ילדים מוצלחים, כן. אז מה שרציתי להגיד זה שאני מסכים עם יולי, ואני זוכר את אמי זכרה לברכה, כשעוד בברית המועצות היא חיפשה עבודה, והיא סיפרה לי בכאב שכשהיא באה לאיזשהו מקום, אז לא ביקשו ממנה את פנקס עבודה, היה שם מין תעודה כזאת ששם רשום כל מקומות העבודה הקודמים שלך, ניסיון העבודה שלך, משהו מקביל לקורות חיים, כן? אלא ביקשו ממנה את תעודת זהות, כי בתעודת זהות היה סעיף לאום. כלומר, לאום הוא היה קריטריון שעניין את המעסיק הפוטנציאלי ולא הניסיון שלה בעבודה, השכלה וכו'. זה לא אמור להיות. לכן, אם יולי בא לחפש עבודה, מה שאמורים להתעניין בו זה כישוריה. לא זהותה המגדרית, כן? מטרנסית,
סיסג'נדר או מה שזה לא יהיה, כן? כל מיני מילים לא זהות אחרות. סדר במילים? זהו, ריבי, זה בדיוק מה שאני רציתי לבקש. זה בדיוק מה שאני רציתי לבקש ממך. בואי תעשי לנו קצת ככה סדר במילים. אני רק רוצה להוסיף לגבייך, שהרבה פעמים יוצא לי לצחוק עם חברים, במיוחד עם החברים הקווירים שלי שאני מספרת עליהם. לצחוק על ריבי? לא על ריבי. יצא לי לצחוק על זה שהם תמיד מסתכלים עליי, שאני טרנסית, שאני ביסקסואלית, שאני לא חיה בדיוק את החיים השגרתיים, ותמיד החברים שלי אומרים כזה, אוקיי, אז אתה כאילו הילדה המוזרה של המשפחה, וכזה, לא. לא פגשתם את אחותי. לא, אני דווקא נחשבת לשפויה יותר מבין השתיים בנושא הזה. מה זה שפויה? זהו, שפויה זה לא קשור. טוב, אז בואו ככה, נצלול מתונה. תקשיבו, אנחנו נחזור לנושא הזה. איך גדלתם ככה, ואיך יצאתם ככה, ומי אשם, ואיפה טעינו, או לא, ואיפה טעינו. אבל בינתיים ריבי באמת, לכי על הקטע חינוך שאת חזקה בו, וספרי לנו את כל ההגדרות, מה זה אומר, איך זה אומר, לכי על זה. אז אני עובדת כיום והרבה שנים בחינוך. כרגע אני מדריכה בעצם צהרון, שבו הילדים גם משקמים חתולים, שזה מאוד חמוד. אבל... זה ממש מעניין מה שאתם אמרת עכשיו, אבל נחזור על זה. כן. עזבי, עוד לא השתמשתי בצמד המילים אילוף חיובי לחתולים, שתמיד גורם לאנשים לאבד לגמרי את השפיות. אז בכל מקרה, מה שרציתי להגיד על הגדרות זה שנעשה רגע סדר. מין. מה זה מין? מין זה מה שיש לאנשים במכנסיים, אוהבים להגיד. למרות שיש אנשים שמתייחסים לזה דווקא באופן כרומוזומלי. רגע, אז זאת אומרת, אם אני בחצאית, אז לא? מה שיש לך... אין מין לאנשים בחצאית, לא נחשב. איברר. הורדת את המכנסיים, אין יותר מין. זהו, מין זה כל הזמן שזה במכנסיים, ספציפית. עכשיו ברור. עכשיו הכל ברור. זהו, שזה בעצם מתחלק עכשיו רק את על המסך, דברי למצלמה ישירות, ספרי לנו. זכר ונקבה. יוליית כמובן מוזמנת לעזור. אבל לא רק. יש לא רק זכר ונקבה. מה את אומרת? יש כל מיני מצבי אמצע שגם קשורים אבל דברי חזק, אני רואה פה לפי זה שאת לא מדברת ולכרומוזומים, שלא רק במובן של אברי מין, שאנשים ישר חושבים כזה, אנשים שנולדים עם שני אברי מין, אז גם, אבל גם לא רק, גם אנשים... שאגב, רשי להוסיף לגבי איזה טיפה סטטיסטיקה, אנשים מדברים על זה בתור מקרי קיצון, מקרים מוזרים, דברים כאלה. כמות האנשים שנמצאים איפה של הרצף של אינטרסקס, שיש להם איזושהי אי התאמה באיברים, לא אי התאמה, אבל כאילו אי התאמה לאו גבר או אישה או זכר או נקבה, תיאורה. בכלל? האחוז שלהם באוכלוסייה זה לאחוז של ג'ינג'ים באוכלוסייה. יפה. אז אם אתם מכירים באדם ג'ינג'י, אתם כנראה גם מכירים באדם אינטרסקס. אוי, זה חזק, זה עוד לא שמעתי. בכלל, זה מעמיקים במחקר הגנטי, מבינים שכל מה שאנחנו יודעים על מין הוא רק קצה הקרחון, על מין ביולוגי. אז זה נושא אחד. נושא שני הוא מגדר. מגדר, אנשים אוהבים לחלק את זה לגבר ואישה. ואני שונאת לחלק את זה לגבר ואישה. כי אפשר רגע לפצל מזה משהו שנקרא פרפורמנס. שזה אולי יותר קל לפצל לגבר ואישה במובן של פרפורמנס גברי ופרפורמנס נשי. ואני יכולה לשים חולצה מכופתרת וזה יחשב גברי, ואני יכולה לשים חולצת בטן וזה יחשב נשי. סתם, מהפרפורמנס, מהחולצה. אבל כשרגע חוזרים למה זה מגדר, פה אין לי תשובות ממש טובות למה זה מגדר. כי אני חושבת, לא יודעת, להגיד גבר ואישה זה מאוד מאוד צר, ולהגיד אולי יש מספר המגדרים כמספר האנשים בעולם? עד כדי כך? בואי נעשה את זה פה. צריכה את 1 ואת 3, כן. כן, עד כדי כך? את מסתכלת עליי, כי את יודעת שאני הולכת להגיד פשוט... אז לכי על זה. טוב, כנראה שזה באמת מסובך, עובדה שיש פקולטה ש3 שנים לומדים מגדר. כנראה שאין להם תשובה לתת על המקום, כן? מה זה מגדר? זה פחות עניין של, כאילו, של הגדרות של מגדר, ויותר עניין של היחסים בין מגדרים בלימודי מגדר. אבל אני כן אסביר לצופים יותר איטיים בקהל. מין, זכר נקבה, מגדר, גבר, אישה, תוסיפו לזה גם הרבה מאוד כוכביות. הרבה מאוד כוכביות, תחזרו להסבר הקודם לגבי הכוכביות האלה.
לא, אתם חייבות, להסביר את זה יותר ברור. אני יודעת שיש ביניכם חילוקי דעות לגבי זה, וזה מקסים. אנחנו פה גם כדי לבדוק את העניין של חילופי דעות. חילוקי דעות וחילופי דעות. חילוקי דעות. אז אני אסביר את מה שאמרתי בצורה יותר... אני גם רוצה להיות פה. אז אני אסביר בצורה יותר ברורה לגבי כל האידיאולוגיה שלי בנושא הזה. אני מאוד מאוד מאמינה אישית ביופי ובטוב של הגדרות ובכוח שיש דווקא להגדרות הפשוטות יותר של דברים. תסבירי. האם שמעת פעם על ליברטנים בתור תופעה? כן, איכשהו יצא לי לשמוע בערך 20 פעם ביום אנחנו מדברים ומדברות על זה בבית. אז... היי לחברים וחברות הליברטניות שלי. ליברטיאניות. ליברטי, כן. סליחה אז במסגרת אידיאולוגיית מגדר, נקרא לזה חופשית לצורך העניין, או ליברטיאנית יותר, החשיבות עומדת באמת על הגדרה עצמית. החשיבות, זו אידיאולוגיה שיותר נוצרה סביב הגל השני של פמיניזם, למשל, אם אני זוכרת נכון? כן. תאריך עם זה. בסדר. וזה באמת אידיאולוגיה שאומרת שהחשיבות שכל אחד, ההגדרה של עצמו והפעילות האישית של עצמו ודברים כאלה. והעניין הוא שאישית אני לא מאמינה ששום שינוי יכול לקרות מבן אדם אחד. אין אף אינדיבידואל, אף מנהיג שבאמת יכול להקים משהו ולעשות מהפכה לבד. ואני מאמינה שבכל נושא בחיים שלנו ראוי ודרוש לעשות מהפכות תמיד, כל הזמן. אז אני מאמינה שכמובן כל אחד ואחת יכולים להחזיק בהגדרות שלהם, ותמיד טוב שיש הגדרות ספציפיות שיכולות להסביר בדיוק את החוויה שלך כשדנים על חוויה אישית. אבל כשמדברים על הגדרות יותר כלליות, אני כן מאמינה בכוח של הגדרה כוללת יותר. זו הסיבה שאני אוהבת להגיד פשוט שאני טרנסית, או שאני קווירית, כאילו קווירית וטרנסית. כי המיניות שלי לא באמת משנה, בי, פן, פולי, כל הדברים האלה. זה כן, שוב, אני שמה כוכבית גדולה, זה משנה כשזה נושא השיחה. זה משנה כשמנסים לדון על חוויות אישיות וכשמדברים ברמה הפילוסופית. אבל יש הבדל מסוים בין פילוסופיה לפוליטיקה בנושא הזה. מבחינה פילוסופית אני יכולה להגדיר את עצמי כבי, ואני יכולה להסביר בדיוק למה בחרתי דווקא את ההגדרה הזאת והחשיבות ההיסטורית וכל הדברים האלה. מבחינה פוליטית אני פשוט אגיד שאני קווירית. כי מבחינה פוליטית מה שחשוב לי זה שיראו כן, שאני חלק מהקהילה הזאת ושאני פועלת אידיאולוגית למען הקהילה הזאת. ואני מאוד מאמינה בחופש של כל אדם להגדיר את עצמו, אבל באותו הזמן האמירה שכמות המגדרים היא ככמות בני אדם, זו אמירה שמרגישה לי שיכולה להביא מהר מאוד לאובדן, למגדל בבל של מגדרים. לא, קודם כל, לא, ריבי, אני מבקשת, לא לשלוט. אני מאוד מאוד אהבתי למה שאת אמרת, ממש הקשבתי לך בקשב רב. רק דווקא הסכמתי מאוד, והייתי כזה, וואי, אבל זה דווקא נשמע לי טוב. מגדל בבל של מגדרים? כן, שכל אחד דבר את המגדר שלו. לא, יולי פה עשתה לנו ממש גשר פילוסופי כזה בין חופש הגדרה עצמית, אתם גדלתם בעצם על זה, אני כל פעם דיברתי שאני בעד הגדרה עצמית, כן, הריבים שלי תמיד היו סביב העניין של הגדרה עצמית של כל אחד והכל. חשוב לי רק, לפני שזה, מה שאמרתי עכשיו לא נוגד בשום צורה שהיא אנשים א-בינאריים, או אנשים שמגדירים עצמם בכל נקודה שהיא רצף. ברור. אנחנו נגיע להגדרה של מה זה א-בינאריות. רגע, לא זה? לא זה. פשוט כדי שכל בן אדם יוכל להגדיר את עצמו איך שהוא רוצה, המושגים צריכים להיות מובנים לכולם. כלומר, צריכים להיות מושגים שכולם מבינים את משמעות כדי שהוא ישתמש בהם, להגדיר את עצמו. אם הוא מגדיר את עצמו במושגים שרק הוא בעצמו מבין גם, אז כלפי מי הוא מגדיר את עצמו. אז רגע בואו נחבר את הדיון הפילוסופי שלנו למציאות. שנייה, כתבו לך פה. ריבי, תסבירי בבקשה מה זה קוויריות. אני אסביר.
אז אם אנחנו, כבר להסביר, אבל אם אנחנו רגע נחבר את הדיון למציאות, אז אני אגיד שהרבה אנשים שמגדירים את עצמם בכל מיני הגדרות, כמו שאתם אומרים, ייחודיות וקטנות, מגדר נורא נורא ספציפי, הם עדיין משתמשים במילים, אומרים, אני טרנס הבינארי, טרנס קווירי, טרנס... לכן חשוב שהמושגים יהיו ברורים. חשוב המילה סיסג'נדר, שמתארת אנשים שהמין והמגדר שהוצמדו להם בלידה, הם למורת רוחם והם מרוצים, או אנשים... לא למורת רוחם, לשביעות רצונם. מה אמרת? זה עצוב, הפוך. אמרת הפוך, כן. בסדר, סליחה, אני אחרי יום ארוך. זה שכל... עם חתולים וילדים. עם חתולים וילדים, וזה שעד עכשיו כל מה שאמרתי היה תקין. ומסיימת את היום הקשה הזה במשפחה לא פשוטה, כן. אז קוויריות זה בעצם חריגה מהנורמה הזאת, של להגיד, יש מין, מגדר, אנשים, גברים, אוהבים נשים, נולדים נקבות, הם נהיות נשים, אוהבות גבר, מתחתנות. קוויריות זה להגיד, משהו במשוואה הזאת לא עובד לי. איזה חלק במשוואה? זה, בשביל זה יש את כל המילים הקטנות. להגיד קוויריות זה להגיד, המשוואה, אני לא חלק מזה, אנחנו חלק מהקהילה הגאה, לא חלק מהמשוואה המעגלית הזאת. זהו, זאת הייתה פעם העלבה, וכמו שאמרתי, כמו הרבה... הפירוש של המילה קוויר באנגלית לכל מתקשי השפה זה מוזר. מוזר. מישהו שהוא מוזר, חריג. ואז אנשים אומרים, כן, וואלה, זה מוזר. וההגדרה, בהתחלה זה מילה שהשתמשו בה בשביל יותר הומואים ולסביות, ולאט לאט היא דווקא היום מילה שיותר מתחברת למגדר, ומתוך הסיפור של מה שנקרא תיאוריות קוויריות. אבל זרקנו את כל הנושא של ביסקסואליות נורא זה תיאוריות טריוויה שלומדים באקדמיה, אתה יודע? בסדר. תיאוריות קוויריות. ברחוב. ברחוב. בחיים. באיזה רחוב לומדים תיאוריות קוויריות. תני לי כתובת, אני אבוא לשם. למה לי להסתבך ריבי גרינש פה, נערת הרחוב. נערת הרחוב שלומדת. למה לי להסתבך ולחזור ללמוד עכשיו דוקטורט? הרחוב שאת עובדת בו נקרא דיזנגוף דרך אגב, כן. throwing shade. הרחוב. ירדת הרחוב. טוב, תקשיבו. תבטיחו לי רק שנחזור לביסקסואל. נחזור, ונחזור גם לעוד משהו מאוד מעניין, כמו אהבה. מהתחום הזה, אבל, כן, איך זה בהגדרה. אבל, קודם כל אני רוצה להגיד תודה ענקית לכל מי שכותב דברים מדהימים ומתעניינים, וזה פשוט כיף שאתם פה איתנו. יש פה אנשים יש פה אפילו תלמידה אחת שלי מכדורי, פלינה שהייתה, ויש פה באמת דברים נורא מרגשים. פלינקה, פריבט. אוקיי, והיא דווקא רוצה לשמוע את דעתך, שי. דעתי על מה? לא יודעת, נאמרו פה הרבה דברים. כבר עברנו, זה היה בתוך כדי. פלינה, שאלה ממוקדת, תשובה ממוקדת. שנייה. אבל אני רוצה לנסות לשים שיר. אוקיי? זה שיר שריבי בחרה. ריבי, תגידי, אבל כמה מילים למה בחרת בשיר. אני מאוד אהבתי את השם, וגם את השיר עצמו, אבל שם במיוחד. שם של השיר זה מכשפות. Witches. כן, ולמה בחרת בו? רציתי איזשהו שיר אינדי, כזה עם צליל מיוחד. וזהו, אני רוצה... אין לי איזה שיר על מכשפות, והוא מתאים לדעתי לחודש הגאווה, כי היא אומרת שמה... אל תנסו להציל אותי, אני לא רוצה להיות מוצלת. I don't want to be saved. טוב, אולי כגדל בבית של מכשפה, אז... גם, וגם בקטע של כזה... לפעמים רוצים להציל אותנו מכל הרעות החולות של הקהילה הגאה, אז אני אומרת, אל תצילו אותנו. אנחנו לא רוצים להיות מוצלים. הוא לא נותן לי להכניס את זה, כי הוא רוצה שזה... חשבון ספוטיפיי. כן, אבל יש לי... תשלחי לזה דרך יוטיוב? יש לי חשבון של ספוטיפיי. אז למה לחצתי רשמו בחינם ולא... לא יודעת. להתחבר לחשבון. הראתה מילה חינם, וזה... איי. אוקיי. טוב, יולי, את מוזמנת לעלות לשם ואורידי, או מישהו. את מבינה במחשבים. איך אני נהייתי זאת שמבינה במחשבים? אני לא ידעתי להפעיל מחשב עד כיתה ט'. כאילו... ולמה התחלת להפעיל מחשב? כי אמא רעה הכריחה אותה. לא, בגלל מורה שאמרה לי שזה בושה שאני בכיתה ט' ולא ידעת איך לשמור משהו ואז באת הביתה, ותוך שבוע למדת. כי היה לי להוכיח את עצמי שאני ראויה למדעים מצטיינים. כי היא אמרה, איך מישהי יכולה לדעת במדעים מצטיינים ולא לדעת מחשב? אני כזה... כי אני מבינה צמחים, לא מחשבים, אבל... כי את יודעת לכתוב עם עט, כן. זה לא הסיפור רקע של כאילו פויזן אייבי, או משהו כזה? גם היא לסבית. דמות קומיקס, לסבית.
בקומיקסים העדכניים יותר. מההתחלה. בהתחלה היא לא הייתה לסבית. די. אולי הייתה לסבית בארון. אולי הייתה ביסקסואלית. אני לא מכיר את הדמות הזאת מהקומיקס, אז... פולינה כותבת שאתה נראה מצוין. שמי נראה? אתה. מואה. אתה היחיד, אתה... טוב, תודה. כן, כשאומרים פה אתה, זה לא צריך להוסיף לי. תודה רבה, פולינה. אני משתדל. את יודעת בטח שיש לי אישה צעירה ממני ב-12 שנה, אני חייב לראות. אז אם את שמה את השיר, אז אני אגיד... תתחבר. בואי ננסה התחברות. המשך עם גוגל. לא, אוקיי. עם משהו, אבל זה לא מתחבר. פייסבוק. כולנו עוצרים את השיחה בשביל להסתכל על אמא מתחברת לספוטיפיי. טוב, ריבי נראה לי תשלחי דרך יוטיוב, ננסה את זה שם, ואם לא, אז לא. בואו נמשיך בינתיים, כי... יש לי הרגשה שבסוף נשאר לבד, ככה, בלי כל הצופים ומאזינים, כן? זה נחמד יהיה. זה בכלל לא נחמד. בשביל זה הגענו לפה מכפר ורדים, בשביל להישאר לבד בחושך. בשביל להיפגש כל ארבעתנו, זה לא קורה כל יום, כן? סליחה, פלינה לא אמרה שאתה נראה טוב, פלינה אמרה שאנחנו, היא כתבה פשוט ברוסית, אתם, ואני חשבתי שאתם זה אתה. אז אני אסביר לך. אם כותבים את זה עם בי גדולה באמצע המשפט, פונים לאדם אחד. עם בי קטנה, פונים לכולם. תודה, תודה. אז היא כתבה עוד קטנה, היא פנתה לכולנו. שיעורי רוסית עם שי גרינשפון. נכון. היה לנו פעם. טוב, תקשיבו, עד שאני אתעסק עם המוזיקה, ובתקווה שזה יצליח לנו, ככה, אני רוצה בעצם... שנדבר קצת על המושג אהבה. מהו בשבילכם? כי זה אומרים חודש אהבה, חודש גאווה. מי אומר חודש אהבה? יש כזה. זה חלק מהסיפור. זה חלק מההגדרה עצמית שלי, מה? דבר. אתה אהבה? לא סתם. רציתי לתמוך בך פשוט, שאמרת אהבה, ונתנו שזה חודש גאווה בלבד, בלי אהבה. חודש אהבה זה משהו נראה לי שההיפים של אדמה וכליל המציאו. כן, ואצלם כל חודש הוא חודש גאווה, זה בסדר גמור. זה מקסים, אגב. תראי, בזמנו... טוב, אני רוצה שנוריד קצת את הרמות הציניות פה. לא רמות ציניות, אני מאוד ברצינות. ובאמת נדבר על אהבה. אני אתן לכם דוגמה, וזה יהיה יציאת מהארון שלי, אוקיי? אצלי בפייסבוק, כשאני פתחתי פייסבוק ב-2009, 10, משהו כזה, אז היה צריך לכתוב שם הגדרות, בין ההגדרות, כן, יהיו לי בין היתר, ואז יש שם כזה, את זוכרת ריבי? דיברנו על זה פעם. ואז יש שם כזה כתוב, מתעניינת ואז היה צריך לבחור... גברים, נשים או אחר? זהו, היה צריך לבחור בגברים ונשים, אז היה, אחר לא היה. היה גברים ונשים, ואז אני עשיתי מתעניינת בגברים ובנשים. נכון. עכשיו, וזה היה כזה בחצי צחוק, חצי מרד כזה, חצי זה, לכתוב שכן, אני מתעניין. אבל לא חשבת שכולם יכולים לראות את זה. לא, אני בטח שחשבתי, ידעתי, אני ישר ידעתי שפייסבוק זה הולך להיות משהו מאוד פומבי, אבל התכוונתי לזה שאני מתעניינת באנשים, בנשים ובגברים, אני מתעניינת, זה לאו דווקא מתעניינת מינית בהם, אוקיי? אבל יצא גם בדרך הזאת שאני בעצם... הודעתי ואמרתי שאני ביסקסואלית. יצאת מהארון דרך אגב. יצאתי מהארון דרך פייסבוק, דרך אגב. דרך אגב, בטעות. ומי שאחר כך ראה את זה, כולל תלמידים שלי וכולל זה, אז כן, לא הכחשתי. ואז באה אליי תלמידה אחת ואומרת, יודעת שאת המורה היחידה בבית ספר שהיא מחוץ לארון. זה היה מאוד כזה בגדול. אני אוהב את זה שאת המורה היחידה שמחוץ לארון, ולא המורה הלהט"בית היחידה, כי זה אומר שהיא יודעת שיש מורים בארון. ברור. סטטיסטית, כן, זה צוות של 70 איש, כן? לא, היא ידעה לא רק סטטיסטית, יש ויש. יש רכילויות בצוות של אורט מעלות? לא אמרתי אורט מעלות, אני עובדת בשני בתי ספר, ואני לא אמרתי איפה זה היה. עבדתי בשניים אז, היום כבר באחת. ואנחנו לא נוציא אנשים מהארון, יולי. לא, בלי אאוטינג. בכלל. בלי אאוטינג ובלי שיידינג. לא, עשיתי את זה בחיים וזה לא נחמד בכלל. בטעות. עשיתי, טוב. אז... זה סיפור. כן, יש כמה וכמה כאלה. אז את רוצה לשאול מתי אנחנו יצאנו מהארון בתור ביסקסואליות? זה הייתה... לא, ההקדמה הייתה בעצם על העניין של להתעניין באנשים, במשהו יותר גדול וכללי כמו אהבה, ומה זה בשבילכן, בשביל כל אחת מכם את הרגש הזה. אבל אם תרצו לדבר על האופן אישי שלכם, אז זה גם בסדר. אבל אתן בחרות על מה לדבר ומה לא, כי אתם אורחים ואורחות שלי כמו כל אורחים ואורחות, ותמיד אני אומרת גם יש עניין של סטופ, ואם אני שואלת משהו שהוא מעבר לרצון שלכם, אז אתם לא עונות ולא עונה.
כן. טוב, רציתי להגיד משהו, לא ציני, לא אולי סרקסטי, אבל משהו מאוד אמיתי. באחד הסרטים שלו, וודי אלן, המוחרם כיום, אמר, relationship, יחסים, זו תרמית הכי גדולה. זה מה שנתנו לנו, שלקחו מאיתנו את האהבה. כן, כי לא אומרים, אני אוהב אותה, אני ביחסים. מניחים שיש שם איזשהו רגש, אבל לכך זה היחסים. אז אני מהדור שמאוד מחשבים את האהבה, כן? ואני לא חושב שאני הייתי יכול לחיות איתה, אפילו לא אהבתי אותך, כן? קשה לדמיין. קשה לדמיין, כן? מסכימה. כשאני אומר שאני אוהב את הילדות שלי, כן, אז אני מתכוון שאני לא ביחסי הורות ילדות איתן, כן? אלא אני אוהב אותן, זהו. כפשוטו, כן? אז, אבל שוב, אני פה על תקן הסמן השמרני, סיסג'נדר, גבר, איך קוראים לזה? גבר לבן וסיסג'נדר. לא, יש עוד איזה מילה. פריבילג? פריבילג, זהו, פריבילג. פריבילגי. זורקות כזה. זהו, אז אני פה על תקן הסמן הזה, יושב בצד שמאל דרך אגב, לא משנה. זהו, הלוואי שכל הסמנים הסיסג'נדרים היו זהו, כמוך. כשאני יושבת ליד הגרסה היהודית של לנין, והוא אומר לי שהוא הסמן השמרני בחדר. לא. לנין? לא, לנין, אני מגזימה. אני אדם טוב, אני לא רצחתי איש. זה נכון, לכל מה שידוע לי. כלומר, חוץ ממלחמת לבנון הראשונה. נו, הנה התחלנו. בבקשה. תודה. טוב, נראה לי השיר הולך לעבוד. מה, באמת? אז אני רוצה להקדיש אותו לטל. טל. וואו. ספרי לנו מי זה טל. מי זה טל? טל זה בן זוג שלי. כן. אני מאוד אוהבת אותו, אנחנו כולנו אוהבים אותו. כן, טל. כל המשפחה מאוד ממש, אוהבת את ממש. טל. הוא חולה קורונה עכשיו. כן. אני לא, אני עשיתי בדיקה לפני... לא, את כבר חלית גם אני בעבר גם כבר הזה. חליתי, כן. אז... זה כן. לא אומר. לא, חליתי וזהו. מזמן. כן. אבל זהו, וזה שיר שהוא הכיר לי, אז אני רוצה להקדיש לו טל, תהיה בריא, ופעם הבאה תשב פה איתנו. תהיה אנחנו בריא, אוהבים אותך טל. מאוד. אנחנו אוהבים אותך מאוד. אחד הדברים שאני פעם תמיד באה? אומר לריבי, שאחת התכונות פעם הטובות באה, שלה נעשה זה את זה אתה. אולי. מה? פעם... לא, אבא אמר משהו. אחת התכונות הטובות של ריבי זה טל. כן, אבא החליט להעליב אותי על הדרך. לא אחת, לא ליחידה, לא. זה יפה. בתקווה שזה יעבוד. שנייה. מאמינה בשיר. לא עובד? זה לא עובד, אבל... טוב. שנייה. מה? הנה, מפה. שים את ההתחלה. כן.
חזרנו אליכם, מקווה שנהניתם לשמוע. Here's how easily you can build one and click. אז אנחנו חזרנו ואתם נהניתם לשמוע את השיר שלי ובחרה בשבילנו. יולי, את שלחת לי גם שיר, נכון? לא, פשוט תעצרי את הסרטון שם, את עדיין מראה את הפרסומת במסך מאחורינו. אני לא בכוונה. את מראה פרסומת של מי יודע מה שם. מסך מאחורינו, הכל בסדר. עכשיו שהתחיל להשמיע שיר חדש, את צריכה לצאת זהו, תודה, הכל טוב. יהיה לנו שם כזה. תמיד הייתי חשדן כלפי הטלוויזיה המוזרה הזאת עם הקלידים. טוב, אז ככה. כותבים לנו שאנחנו פריקולני. אתם יודעים מה זה פריקולני? מגניבים. מגנובים. מגניבים ברוסית. מגנובים ברוסית, כן. יופי, כיף לנו. טוב, אז אנחנו חוזרים וחוזרות לאהבה. אתם מוזמנים ומוזמנות להתקשר, נכון? היום יש לי איזשהו קושי עם הקלפים. לא יודעת למה, אבל עדיין אתם יכולות ויכולים לשאול שאלות, להגיד. ואני כן רוצה שאנחנו נעשה היכרות, אתם יודעים מה? יש לכם פה תיקים? ריבי, יש לך תיק, נכון? ריבי, בוא נעשה איתך משחק. יופי, לא לסגור פה את כל המצלמות עם התיק היפה שלך. אני יכולה פשוט לפרט מה יש לי בתיק אחרי זה, אבל הוא לא עליי ספציפית. חכי, יש לי משהו שהכי מתאים לחודש הגאווה, על התיק שלי. בדיוק. מי שעשה את הרקמה על התיק שלי, של הנסיך הקטן, רקמה מאוד יפה. התיק שלי אומנם קצת מלוכלך, כי כאמור אני עובדת עם ילדים וחתולים, אבל מי שעשה את הרקמה זה טאטו מנואל. טאטו. הוא החבר הכי טוב שלי, והוא מייצר ביינדרים, שזה מוצר לטרנסים. אז אם אתם... מה זה ביינדר? תסבירי, אני כבר יודעת, אבל די, תסבירי לא צריך. זה מוצר לטרנסים, מוצר שמשטיח את החזה, יש אחד מיני מוצרים. והוא עכשיו מתחיל לייצר מוצרים גם טאקינג של טרנסיות, אז אם אתם מכירים טרנסים או טרנסיות שרוצים לתמוך בעסק מקומי, אז תחפשו את טאטו מנואל, וזהו. יפה, וככה הכנס פרסומת. מה השם של האתר שלו? ממש טאטו מנואל. טאטו מנואל. כן. תחפשו אותו באינסטגרם, בפייסבוק, רגע, אבל בואי, אם כבר אנחנו מדברות על זה, מה הקשר שלך עם הנסיך הקטן? יש לי גם קעקוע של הנסיך הקטן. נכון, בהחלט יש לך כמה. שהרשת לי לעשות אחרי כמה שכנועים. הרשיתי, כאילו שאלת אותי. זה ספר שהקראת לי כשהייתי קטנה, ושאלת קודם על אהבה, אז אחד הנושאים העיקריים שלו זאת אהבה. וזה ספר שהוא כאילו ספר ילדים, אבל הוא בעצם ספר פילוסופי. מאוד פילוסופי, ואני עד גיל די מאוחר לא הקראתי לכם אותו. בהתחלה כשניסית להקריא לי אותו, אז פחדתי. גם הדבר הכי מטופש מהבאובבים. פחדתי מהבאובבים. כן. תקראי את הנסיך הקטן, וגם אתה תתחיל לפחד מהבאובבים. קראו לי את הנסיך הקטן כשהייתי קטנה גם, אני פשוט לא זוכרת ממנו שום דבר. היא גדלה באותה משפחה, רק מאוד מאוד שונה. אני הדחקתי את הכל. מאוד מאוד שונה. מהנסיך הקטן. ריבי, מה שאני רציתי שככה, תכניסי יד לתיק בלי לראות, תוציא משהו שיוצא לך, זה יהיה במקום קלף. והמשהו הזה הולך לספר עלייך, אבל בלי לראות, באמת שבלי לראות. תעשי כזה, מה יצא? סוכריה קטנה. אוקיי. סוכריה הזאת בתמתות מספרת עכשיו על רבקי גרינשפון. מה יש לה לספר? עכשיו, ריבי, את למדת במגמת תיאטרון, אז בבקשה תעשי את זה תיאטרונית, עבודה עם החפצים, המבזרים, וזה, את יודעת, איזה קול יש לסוכריה ומה היא מספרת? לכי על זה, ריבי. אנחנו במשחקים, בלי קלפים זה לא יראה משחקים. אני באה להדגים איזה קול. כן. אוקיי, מקסים הכל. הפכנו את זה לקצת ASMR באמצע. זה צליל של סוכריות כאלה קטנות נפתחות, זה תמיד מזכיר לי נשים זקנות. ואני ריבי, אני תמיד הייתי אישה זקנה. נולדתי זקנה. לפחות כך טוענים מכריי. אולד קופ, כן. ביידיש. אלטקופ. זהו, זה נגיד, הנה, במשפחה היו קוראים לי ביידיש ראש זקן, חברות שלי היום קוראות לי סבתא ריבי, גם כשמסגרות שונות, צבא, תנועת נוער, תמיד איכשהו, בסוף דבק בי הכינוי של סבתא, אז אימצתי את זה. אני כנראה... מה זה אימצת? את יכולה לשאת את זה בגאווה. מה זה סבתא? זאת אחת אכפתית, דואגת, חכמה, בעלת ניסיון חיים, מה? יש סיפור עלייך, ממה שאני שמעתי, שמאז שהייתי תינוקת, את שלא צחקת מבדיחות ואמרת על עצמך שאת... מה היא אמרה על עצמה? הייתי אומרת ברוסית, זה... סריוזנה דבש. סטרוגה, יא סטרוגה דבש. אני ילדה חמורת סבר.
סתם זורקים מילים בלי להסביר אותן. אני פשוט לא ידעתי רוסית כמו שצריך, ולהגיד שאני ילדה רצינית היה קשה מדי ברוסית, ולהגיד שאני ילדה חמורת סבר, ברוסית זה יותר קל, כי סיריוזניה זה מילה. רגע, מתקשרים עלינו. יאללה. חכו. כבר לא מתקשרים. אז מי שניסה להתקשר, רונית, תתקשרי שוב. והפעם נענה לך. תשתדל, לפחות. כן, רונית כותבת שהיא מנסה להתקשר. טוב. מוזמנים ומוזמנות בהחלט. אז ילדה חמורת סבר. אז סוכריה עדיין, זה מה שהיא מספרת. היא מספרת שאני זקנה, היא מספרת שאני טבעונית, זו סוכריה טבעונית, יש עליה פטל, זה מספר שאני מהצפון, גם במקור, וגדלתי עם שיחי הפטל, ובאווירה, מה את לוקחת על העיניים? בטח שזה אומר את זה, זה גם אומר שיש לי שורשים משני צדדים ברוסיה, כי פטל אין לך ברוסיה, אין לך שום רוסיה. מברית המועצות, כי פטל זה מקושר לברית המועצות. ברית המועצות ומאיפה ספציפית, ריביתי ספציפית. מולדובה. שבדיוק, אגב, בבית שלנו גדל פטל. נו, זה מה שאני אומרת, זה מתקשר לי לילדות שלכם. מתקשרים. אוקיי, שלום. פניה. כן. רונית, זה רונית עם השאלה השבועית. רונית, אני כבר מזהה את הקול שלך באיזה כיף. כן, מה שלומך? על הכיפה, כיף לראות אתכם ככה ציניים ומצחיקים. ציניים, אנחנו נוריד את זה. איזה ציניים? בקושי סרקסטים. עכשיו, אני רוצה לספר למי שלא יודע, שאתם משפחה שאוהבת בעלי חיים. אפילו הכלבים שלנו אחים. נכון. אני רוצה לשאול את כולכם. היא בת 10 כבר. את יודעת שהיא בת 10 שריק שלנו? כן. איך קוראים לכלב שהוא אח של שריק? אז יש בינינו קרבת משפחה. איך קוראים לאח של שריק? צ'ארלי. אוי, זה אפילו דומה. שריק וצ'ארלי. חייבים להפגיש ביניהם, איך לא עשינו את זה? לא חייבים. סליחה, סטיתי קצת מהנושא. נעלבתי. לא בגלל זה. בשבילו. כי שריק יכולה להיות מאוד תוקפנית. לא. אבל זכר ונקבה, זה יהיה בסדר. לא, הם גם מבוגרים כבר, עזבי אותך. טוב. אז בקיצור, שאלתי לכולכם, איך מתבטא הנושא הזה בטבע, בין בעלי חיים? האם אפשר נגיד שיש כלבים שהם לא רק כלבים, או שהם לסביות? תכף, רגע, תכף נענה. אבל לא כלבים, בכלל בעלי חיים. בכלל. קודם כל אחלה שאלה, ואני כבר אומרת לך שאני רואה שבין המאזינים שלנו שיש היום את דבי, שהיא גם רכזת של כל הנושא להט"בי בכפר ורדים שממנו אנחנו הגענו. ודבי בדיוק עכשיו פרסמה הרצאה מאלפת עם סרטון על נושא של להט"בים בספארי. אז אני מאוד נגד ספארי, אבל נושא של להט"בי שם מאוד מאוד מסקרן. אבל עכשיו, יולי, את רצית להגיד משהו. בבקשה. רגע, אז ברשותכם אני אחזור לשידור, כן. ואתם תענו. נענו. תודה רונית. תודה לכם, חמודים. תודה. אז דבר ראשון, אני רציתי להוסיף מן ההומור, ולהגיד שכבר מיטב חכמינו, אלכס ג'ונס, אלכס ג'ונס עושה משהו דומה למה שאנחנו עושות פה, רק הרבה יותר הומופובי ומגעיל ומזוויע בארצות הברית. אז אלכס ג'ונס נעלבתי קשות. אוהב מדי פעם להזכיר את התיאוריות שלו, שהוא אומר שהממשלה בארצות הברית מזרימה כימיקלים למים שהופכים את הצפרדעים להומואיות. גדול. שכן, בדיחה מצוינת, כולם נורא אוהבים לצחוק על זה, אבל, והרשו לי להיות פוליטיקה לשנייה, באופן מפתיע, ואתם לא תשמעו אותי אומר את זה אף פעם בחיים שלי עוד פעם, אלכס ג'ונס טיפה צודק פה? כי? כי באמת יש הזרמה מסוימת של כימיקלים בארצות הברית, אבל זה לא הממשלה שמזרימה כימיקלים למים שהפוך את הצפרדעים להומואיות, זה החקלאות שם. במסגרת החקלאות משתמשים בהרבה מאוד חומרי הדברה שבאמת עושים נזק לצפרדעים המקומיות כשהחומרים האלה נשטפים אחר כך לנהרות מהגשם, ואחד מהנזקים האלה זה התפתחות של איברי רבייה לא תואמים. זה הרמפרודיטיות, מה שנקרא. הרמפרודיטיות, כן. אז אבל נראה לי צפרדעים גם הרמפרודיטיים, מה? לא, אבל אם נענה רגע על השאלה לגופה, אז נגיד שכן.
שבטח שרואים את זה בחיות בשבי, אפילו באופן מוגבר מאשר חיות בטבע. בספארי יש פינגווינים כאלה שהם גרים כזוג. היו פינגוויניות לסביות, אני מצטערת להגיד לכם, אבל שהם נפרדו כבר. זה קורה במשפחות הכי טובות. ונחשב עם זכרים. מה? אז אני פשוט ביסקסואלית, לא לסבית. בקיצור, כן. זה עלילה של כל מי ביור ניים, רק ההפך, לא? ממש. אז זה ממש נצפה בכל חיה שעשו עליה תצפיות ארוכות, נצפו מופעים של הומוסקסואליות. ובערך, אגב, כמו 10-15% בדיוק כמו אצל בני אדם. אגב, גם 10-15% זה כבר נתון מאוד מאוד ישן. היום כשעושים מחקרים, מגלים שלפחות בבני אדם הנתונים הם הרבה יותר גבוהים. יודעת למה זה מקשר אותי? למה? נכון, להנושא שכל כך בוער לך. נכון, לכי על זה. רגע, אני יכולה רק לפני זה להוסיף עוד אנקדוטה אחת בנושא לחיות. אז כן, כמובן, בכל החיות יש את זה, ובאמת, בכל החיות, פינגווינים, הרבה פעמים אנשים אוהבים להגיד שזה פשוט בגלל שפינגווינים אי אפשר לזהות עליהם מבחוץ הבדלים של מיניות ומגדר. אולי הם כן יודעים. אבל ספציפית לא מזמן היה סיפור שראש הממשלה של קניה, אם אני זוכרת נכון, כעס על זה שהוא גילה ששניים מהאריות בספארי שלהם זוג אריות הומואים, והוא טען שהם למדו איך לעשות את זה מלצפות בתיירים שעשו את זה מולם. מגניב, זה ממש מגניב. עכשיו, אם מישהו, אם במקרה בקהל שם נמצאים זוג התיירים שהדגימו לאריות איך לעשות את זה, אתם מוזמנים להתקשר, כי זה נשמע כמו סיפור מעניין. זהו, יש המון סיפורים. זה נשמע כמו סיפור לגמרי מחוץ לקופסה. ממש. אני מסכימה איתך. אם אפשר לתרום משהו. כן. העניין הוא לא רק שאצל בעלי חיים יש מקרים כאלה וכאלה וכאלה. היות ובעלי חיים לא יודעים בדיוק לדבר כמונו, הם לא יוצרים את המיינסטרים, אין אצלם את המושג סטרייטים, ומתייחסים לכל דבר לגופו, אז ככה זה ככה. ואיכשהו דווקא לא. לדוגמה, יש, לא מזמן קראתי על עדר פילות, עדר פילים ופילות, שבעצם היו שם שתי פילות לסביות, והרחיקו אותם מהעדר. כן. עד שהגיעה, היחידה שהייתה חברה שלהם, זאת פילה שהגיעה כמה שנים אחריהן, וגם אותה נידו, ואז הן קיבלו אותה, כי הם כזה, זה בסדר, אותנו מנדים כי אנחנו לסביות, אנחנו מבינות אותך, ואז כאילו, אין ממש כזה זוג, ושוכבות אחת עם השנייה, אבל היא רק חברה שלהם, היא כזה, אנחנו חבורת הבוטשות. טוב, אני חושב שזה... נראה לי עשית כבר דיבוב. להבדיל מכל הפילות הפמיות שיש. כמובן. אגב, פילים ופילות, אני קראתי עכשיו באמת מחקר, שעשו שעוד ארוך לספר איך, אבל בעצם הם יודעים באיזה דרך פילים מסתכלים עלינו. והם מסתכלים עלינו כמו שאנחנו מסתכלים על כלבלבים. זאת אומרת, הם חושבים שאנחנו חמודים. כן. פוצי-מוצי. פוצי-מוצי כזה. יולי, אנחנו כבר עם הסקאלה. אבל יולי, בוא נעשה איתך גם את התרגיל הזה שעשינו עם ריבי. לעבור על הדברים, כי התיק שלי לא עליי, אבל אני יכולה פשוט... תעצמי עיניים, תדמייני את התיק, תגידי אחד מהדברים שיש לך עכשיו בתוך תיק. אוקיי. ואם סופי שומעת אותנו, תוציאי את זה מהתיק. בואי נעשה את זה בצורה אחרת, כי אני יודעת בדיוק, כי יש לי בדרך כלל 4 דברים בתיק, אני אעשה עצמי 1, 2, 3, 4 בראש, ואז תגידי ספרה ונגיד לך מה בחרת. יותר נוח, כי אני אחרת שולטת במה אני בוחרת. אוקיי. סטופ. לא, את אומרת 1, 2, 3, 4. סטופ. הספרה היא סטופ. 1, 2. זהו. אתם צחקות על אמא שאני אבין פה. מה קורה פה? תהיו היום בעונש. אני אומרת לך ספרה, הספרה היא 2. אתם תהיו היום בעונש. בעונש תהיו היום. 2 זה... הזכרת, קצת מאוחר. 2 זה מפתח שוודי או מפתח ברגים שכמעט תמיד יש לי בתיק. מה? זה אחד הדברים שאני יותר נוטה להחזיק אצלי בתיק. ספציפית... אני לא בטוחה שאני רוצה לדעת למה. ספציפית מפתח רגים גדול ויחסית כבד כזה. באמת? כן, הוא כמעט תמיד, האמת שאני איבדתי אותו עכשיו. ואם אתם מוכרים מפתחות שוודים, מפתחות ברגים, מהסוג שנראים טיפה מפחידים כאלה? למה? זה כאילו כדי להפחיד? כדי... לא. כדי מה? בשביל הברגים של הסקייטבורד. הוא יודע את התשובה. להדק את הברגים. טוב, אני לקחתי את זה קצת רחוק מדי וחבל. אבל זה כן גם מוסיף לביטחון העצמי. לדעת שיש דבר כזה בתיק. כן, ומוסיף לבעיות לעבור בבידוק לרכבת, להסביר להם, כן. אבא, תסתכל עליי. יש לנו הרבה מאוד בעיות חברתיות בארץ, ולצערי אני נהנית מחלק מהם בנושא של רכבת ובדיקות מכוניות.
טוב, רבקי, אנחנו חוזרות עלייך, מזמן רצית לחבר את מה שאמרנו לאיזושהי תיאוריה שהיא מאוד נפוצה בהגדרות, ואנחנו היום ככה עוסקות ועוסקים בהגדרות. זורקות הגדרות ללא חשבון, ואז לא מסבירות. אז אני אשמח באמת שככה תתעמקי בתיאוריה הזאת, ואז נלך על משהו אחר. אתם יודעים שהזמן רץ מאוד מהר, ונשארו לנו בקושי 20 דקות. יאללה, אז ננצל אותן טוב. נכון, זה ממש... הסולם קינזי. כן. סולם קינזי. סולם קינזי. תכתבו בבקשה מי שמע את המושג הזה, סולם קינזי, אם בא לכם, אם מתאים לכם, תכתבו ככה, כדי שפשוט לי יהיה הבנה מבחינת הקהל שמקשיב לנו. כמה יש לכם מידע ומדברות שטויות ביניכם. רגע, אם נשאר עוד 20 דקות, לא היית אמורה כבר לשים את השיר השני? הייתי אמורה. אנחנו מכונית, יש לנו... תקחי בחשבון, לא צריך לראות, הפעם את לא רצה לרכבת. כן. אוקיי. אז קינזי היה חוקר מיניות בשלהי המאה ה-20, ובעצם הוא בין חוקרי המיניות הראשונים שהשתמש בסטטיסטיקה. הוא הלך וניסח שאלון מאוד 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 רחב על הרגלים ועל מחשבות מיניות ועל פנטזיות ומאוד מאוד מאוד רחב, ותשאל כמה אלפי אנשים, ובעצם מתוך התשובות שנתנו לו, הוא ניסח את מה שנקרא לימים סולם קינזי. סולם קינזי בעצם אומר שבניגוד למה שנהגו לחשוב באותה תקופה, זה שיש או הומו, או סטרייט, או לסבית, או סטרייטית. אז כשהוא קיבל את התשובות, הוא ראה שהרבה מאוד אנשים שהם מגדירים את עצמם כסטרייטים, התנסו גם עם גברים, ואנשים שמגדירים את עצמם בתור הומואים, התנסו עם נשים, ואולי אפילו יותר מתנסו, אולי היו בקשרים ממש באותה מידה כמו שהם היו. ובעצם הוא שם את הדברים האלה מסקאלה מ-0 עד 6. כש-0 אומר שאתה סטרייט, ו-6 אומר שאתה הומו, ו-3 אומר שאתה ביסקסואל. לדעתי בין אבותיו של לא יודעת אם המינוח הספציפי הזה, כן. אבל כן, בהחלט. עכשיו, זה פוצץ לאנשים את המוח, הסקאלה הזאת. אנשים היו כזה, מה? אפשר להיות עוד דברים, ויש כאילו, אנשים יכולים להיות גם 2 בסולם קינזי, ו4 בסולם קינזי, מספרים ביניים כזה, יחסית אני לסבית, אבל בגדול יש כל מיני כאלה, יחסית אני לסבית, אבל ריין רנולדס. לגמרי. אבל, עוד בימיו של קינזי הוא הבין שהסקאלה שלו לא מדויקת. הוא הבין, אוקיי, יש לי בעיה עם אנשים א-מיניים. אנשים שהם א-מיניים ולא נמשכים מינית לאנשים, אבל כן נמשכים רומנטית לאנשים. אז אני אפריד את זה, אני אעשה סקאלה רומנטית ואני אעשה סקאלה מינית. ואותם אני אמקם ב-X, כי הם לא זה ולא זה, וכל מיני דברים כאלה. ויותר מזה, כשהרבה שנים אחר כך הרחיבו את המחקר שלו, ושאלו עוד אנשים על המיניות שלהם בלי סקאלה. פשוט על המיניות שלהם. הבינו שאם אנחנו מגדילים את הסקאלה הזאת ונותנים לה עוד מספרים, אז אולי מישהי שהיא ממש ממש סטרייטית נמשכת לנשים יותר ממישהי שמגדירה את עצמה לסבית. כי הלסבית הזאת בקושי מינית ובקושי נמשכת באופן כללי, והסטרייטית הזאת ממש ממש נמשכת לאנשים, אבל הרבה יותר לגברים, ולכן היא מגדירה את עצמה בתור סטרייטית. וכל הדברים האלה גרמו בעצם לדבר הזה של מיניות שוב להתפורר. ובגלל זה אני אומרת שכל הסיפור של הגדרות וסקלות, ככל שמעמיקים בהם, רואים עוד ועוד ועוד גוונים. ממש כמו ספקטרום הצבע. ככל שמעמיקים רואים עוד... כמו ספקטרום האוטיסטי, כמו ספקטרום בכלל. כן, ממש. הבעיה היחידה עם זה... וכל ההרצאה היפה הזאת נתנה לנו ריבי שלא לומדת במוסד אקדמי. הבעיה היחידה עם זה, ריבי, זה שקצת קשה לעשות דגל של 3 בסולם קינזי. למה? 3 בסולם קינזי זה ביסקסואליות. כן, אבל בדיוק. ורוד כחול סגול. אבל זה דגל ביסקסואלי. אף אחד לא יבין מה זה דגל 3 בסולם קינזי, או דגל 4 או דגל 2. 2 ורבע. בדיוק זה מה שאני אומרת, שכל העניין לחמת מהמילה כמות, ולהפוך את הדברים האלה לאיזה שהם סטטיסטיקות יבשות, הוא חוטא למטרה. כי הספקטרום של המגדר האנושי והספקטרום של המיניות האנושית הוא רחב מאוד, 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 מאוד. וככל ששואלים יותר אנשים, מבינים כמה אין לנו מושג. עזבו את זה, אתם יודעים טוב, עזבו. מה? עזבו. טוב. רבקי, תפסיקי לזו. אגב, מה שרבקי הסבירה,
מסביר למה אני מגדיר את עצמי כמוגבל מינית. טוב, נעצור את זה שם, שי. תודה. כן. יש איזשהו סולם לידי. לפי החיוך, נראה לי שאנחנו... טיפה, אתם הולכות לחלוק ככה. איך יצאתם ככה? מה קרה שם בבית הזה? מתי? אתם יודעים, שי ואני פעם ראינו... לשים את האצבע, איפה הדברים מתחילים? איפה הטעות? שי ואני ראינו פעם קריקטורה כזאת שמאוד התחברנו וצחקנו על זה, ובקריקטורה הזאת עומדים ככה שני היפים כאלה, גבר ואישה, עם צינגלה כזה פה קצת, עם מבט מזוגג כזה, מסתכלים ומולם עומד ילד, בוי סקאוט כזה, צופיפניק, לבוש ממש יפה ומכובד והכל. עומד בדום, מסתכל קדימה לעתיד הרחוק, וכתוב למעלה איפה טעינו. אז לפעמים ככה אנחנו מסתכלים על זה, לא שאנחנו כאלה וכאלה, אבל טעינו? יולי, ריבי, טעינו? מה ההרגשה שלכם? בחינוך שלכם. הייתם יכולים לקחת אותי לטיפול המרה? ברור, ברור. זה בדיוק אנחנו. לא. שר הורוביץ כבר סיים את זה, אז זה בעיה. שמאלן הזה. שמאלן הזה. שמעתם שהממשלה נפלה? כן, שמענו בדרך לפה. שמענו בדרך שהממשלה נפלה. כן. נדחיק את זה? נדחיק את זה. לא, זה בסדר, אנחנו עוד הספקנו את השידור. גדול. גדול. טוב. כן, אבל אם באמת טיפה רצינות, אני אשמח שתספרו ככה. למה גדלנו ככה? למה גדלתם ככה? אנחנו בחוץ, אני הזמנתי אתכם לא כאוסף פריטים פה, אלא כמשפחה שלי. ואני רוצה שנדבר על זה, מה שנוח לכם, מה שמתאים לכם. גם על יציאה מירון אם וכאשר, אם הייתה כזאת, ובאיזה דרך. ועל כל מה שמתאים לא, לכם. היא הייתה שלנו, אני רוצות לדבר על זה. כן, כמובן, מה שמתאים לכם. זה... אני חושבת ש... את רוצה להתחיל משהו? תתחילי. אוקיי, טוב. אני כן אגיד שהקיום בבית בהחלט מאוד נתן אפשרות לזה. קיום אהבתי. לא חיה שם? לא חיית שם? את מתקיימת שם? הגדילה, ההתפתחות כן. ניסוח יותר טוב? קיום. לא, מה שטוב לך. כן. אני לא יודעת, פשוט אמרתי קיום. כן. שהזמן שביליתי בבית... לפחות לא אמרתי הזמן שעשיתי בבית, כאילו שזה כלא. טוב, נראה לי אני סוגרת הולכת. סוגרת את המיקרופון ליולי. לא, סוגרת את התוכנית והולכת. זה הזפטה שלא נתתי לך שתנה. הייתה לי ילדות טובה. אני כאן מרצוני החופשי. מצמצים מישהו מכריח אותך להיות פה. בכל אופן, חכה, אני אגזיל אותך. מה שבאתי להגיד, זה שבהחלט החינוך שקיבלתי נתן לי מאוד את הכוח ואת האפשרות להבין מי אני. אני לא אגיד מהר, בחלק מהדברים מהר, בחלק מהדברים היותר. ואת החוצפה החברתית ללא להסתיר את מי שאני בשום שלב שהוא, אף פעם. שמהרגע שהבנתי מי אני והרגשתי שאני בטוחה עם עצמי, ושאני לא סתם עכשיו אתחיל לשגע אנשים מסביבים להחליף הגדרות כל הזמן, כי אני בטוחה במה ההגדרה שלי. ישר ידעתי להגיד את זה, אני לא פחדתי, אני עד היום לא מפחדת חוץ כאילו, סיטואציה של סכנת חיים וכאלה, ואז כדאי לפחד. אז צריך לי לטפות. קורה לפעמים. אמרתי את זה רק בשביל המבט הזה, רק בשביל... ההתקף לב הקטן הזה, אני חיה בשביל הדברים. האם היהודייה יוצאת ממנה? חשבת שאת אוהבת אותי. רגע, בוא נגיד משהו חשוב. לא, אני חושבת שאת אוהבת אותי. לא, חשוב להגיד שיולי בגיל ההתבגרות. אני שמה כוכבית על כל מה שיולי אומרת, גיל ההתבגרות. טוב, בסדר. היא תמיד היא מורדת בהורים שלי. אני בת 20 עוד מאז, זה כבר לא גיל ההתבגרות. אצלי לפעמים זה עד גיל כמעט 50. זהו, את ירשת את זה ממנה, היא... זה גיל התבגרות שנייה, אבל בסדר. כן, זהו, רציתי להגיד שהורמונלית זה לגמרי גיל התבגרות שנייה. אז בכלל. רגע, יולי לא סיימה. וזה מאוד משהו שקיבלתי, כל אחד מההורים משהו שונה, שממך קיבלתי באמת את התחושת חופש, שכאילו של להגדיר את עצמי ודברים כאלה, ומאבא קיבלתי את העובדה שאני בחיים לא נתתי לאף בן אדם אחר להגיד לי מה לעשות ולהגדיר את עצמי, ואני למדתי לעמוד על שלי מאוד מאוד חזק, די מגיל 0, או
לפחות מאז שהבנתי מה זה אני, שאני עומדת על עצמי. מי אני? כן. ובאמת, זה משהו שאפשר להודות בחינוך שלכם. תודה. טוב, היית צריכה את התוכנית הזאת כנראה כדי לשמוע. זהו, תודה. תודה. אוקיי. למרות שהיו לנו קטעים גם לא קלים, אבל אולי בפעם הבאה כשאני אפגש פה אני אספר יותר. אולי לא. לא. אולי גם לא. אני רוצה להגיד רגע, לטובת ההורים שלנו... אני אמרתי הרבה מאוד דברים לטובתם עכשיו. לא, עכשיו. הכל בסדר, אנחנו לא בתחרות עכשיו, הכל טוב. רשום הכל. מי הבת הכי טובה? רשום הכל. אני מנצחת תמיד. למי אני יורשת את הבית הירוק שלנו? כן, כן, את החובות לבנק, למי אנחנו מורישים. את המשכנתה, מי מכם רוצה משכנתה? כן. אופס. כן. יאללה. אני חושבת שתמיד היה לנו... ידע תמיד לשאול. וזה משהו שהרבה הורים עושים. אני מתעסקת בחינוך. הרבה הורים יכולים כל יום לשאול את הילדים שלהם איך היה בבית ספר, אבל לא לשאול את השאלות החשובות. ואני זוכרת, אם כבר ביציאה מהארון, שאת מאוד מאוד נתת לי את החופש. עם כל זה שתמיד היית רואה אותי מאוד מאוד שקוף, וכמו שההורים לפעמים רואים כל מיני דברים שהילדים שלהם חושבים שהם מסתירים מהם. כשבאתי לצאת מהארון הביסקסואלי, הייתי כזה, אמא, צריכה להושיב אותך לשיחה, את זוכרת שככה וככה, והיא כזה, כן, זו פעם ראשונה שהתאהב באישה, ואני כזה, נכון, ואת זוכרת את זאתי וזאתי, וכזה, כן, אמרת שאתם חברות טובות, אבל הייתם זוג, ואני כזה, אז אין לי שום דבר להגיד לך. ממש ככה, זה לא... אכזבה נוראית, כן. לא. אכזבה יותר גדולה הייתי רשת. ואז שאלתי אם אני רוצה לספר לאבא, קראת לאבא, אמרת זה, אני אמרתי... לא קרה, ישבנו בארוחת ערב. לא, אז לי יש זיכרון יותר טוב משניכם, אז תנו לספר לכם מעט, זה היה בחדר שלכם, קראת לאבא, ואז אבא, אמרתי לו, אני ביסקסואלית, ואז אבא אמר, טוב, מה להכין לך לאכול? כי קראתם לי כשאני הייתי בחנות לארוחת ערב, כן? זהו. מה אוכלות ביסקסואלית? איתי זה היה בזמן ארוחת ערב. עם יולי זה כבר תוך כדי ארוחה. לא, היציאה כבי. כן. לא כטרנס. היציאה כטרנס זה טראומה אחרת של ההורים שלי, ואנחנו לא ניכנס. שלי. לא שלו. בעוד 20 שנה תספרי. לא. זהו, אז... אבל עם בי זה איתך היה בארוחת ערב. מה היה? אני סיפרתי לכם את זה. כן. אז חושבת שאת מאוד התרגשת. ואת היית כזה טוב, את בשנייה הראשונה חושבת שזה הבדיחה. כי זה כבר היה too much. לא, וגם כי אני אגיד שכי זה היה לך שורה מאוד מאוד ארוכה של אקסיות, והיינו כזה, טוב, היא אוהבת רק נשים. ואז היית כזה, לא רק. ואז גיליתם שחלק מהשורה של אקסיות, למשל גבריאלה, זה היה גברי בכלל. כן, והם היו טרנסים וטרנסיות. גם בלי קשר. היה כאלה גם. כן. לא, בסדר. אבל הגבתי בסדר? לא עשיתי את דרמה, כן? שאלתי אם את רוצה סלט. באופן כללי, אני חושבת שתמיד ניסיתם לעודד אותנו שלחרוג מהחברה לא יהיה מה שיעצור אותנו לעשות דברים. לא אפשר גם להגיד אפילו שעודדתם אותנו קצת לחרוג, אבל לא רק זה, להגיד כאילו, אם נגיד... אני אחר כך חוקרת את הדברים ומבינה שלא רק שאני ביסקסואלית, אני אפילו פוליאמורית, אז ההורים שלי כזה, טוב, גם זה טוב, גם זה סבבה. כל עוד את מאושרת, רבקי, ולא פוגעת באף אחד. רבקי, התגובה הנצחית את זה, רוצה סלט? רוצה סלט. והתשובה הנצחית היא, תלוי מה יש בו. אבל כן, באופן כללי, אני חושבת שכזה... נתתם לנו מקום. אני חושבת שבבית הזה היה יותר ויכוחים על מצרכים בסלט מאשר על המיניות שלנו. זה... טוב, מה אתה אומר, שי? בטוח, כי המיניות זה הן בוחרות, מה יש לי להגיד. לעומת זאת, אם יהיה פלפל בתוך סלט שאני לא סובל, או לא, אבל אחרים אוהבים, זה כבר נושא פוליטי. פוליטי לגמרי. בבקשה, אל תדפוק על השולחן. טוב. יולי, אנחנו הולכות לשמוע את השיר שלך. רוצה לספר קצת מה בחרת? אני אוסיף לזה מילה או שתיים. בדרך כלל, כאילו, אני לא חשבתי שאני באמת, כאילו, לא התכוונתי לשים שום שיר, ואז אמרתי, זה הזדמנות שיספר לאנשים על הלהקה הזאת שאני מאוד מאוד אוהבת עכשיו. מה זה הלהקה הזאת שאת מאוד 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 אוהבת עכשיו? אז הלהקה הזאת נקראת Rainbow Kitten Surprise, שם מעניין. אין יותר מדי הסבר ללמה קוראים להם ככה.
בדיעבד אולי טיפה. מדובר בלהקת רוק אלטרנטיבי ממעמקי הרי האפלצ'יה בארצות הברית, אבל זה לא מה שמעניין בהם. מה שאותי עניין בהם זה לגלות שהזמרת הראשית של הלהקה יצאה לא מזמן מהארון בתור טרנסית. כלומר, עד אז היא הייתה זמרת, היה לה קריירת מוזיקה. רגע, זה שיר עם הקליפ הזה? עם הקליפ עצמו? כן, את רוצה שאני אשים עכשיו את הקליפ? לא, כבר אין זמן, אבל אני אשים את זה אחר כך. אספרי קצת על הקליפ, כי זה קליפ מאוד מרגש. אני אסיים קודם להסביר על הלהקה עצמה לפני ש... כן. אז הזמרת של הלהקה הייתה לפני זה זמר, היה לה קריירה מוזיקאית גדולה מאוד בתור גבר, והיא יצאה מהארון לא מזמן, ובאמת חידשה את הקריירה המוזיקאית ביחד עם הלהקה. הם התחדשו עם מוזיקה חדשה, וגם מוזיקה חדשה וגם הישנה שלהם מצוינת מאוד. בדיעבד אני לא מופתעת בכלל. אני זוכרת גם שהשותפה שהדירה, כשסיפרתי לה על זה שהזמרת הזאת יצאה מהארון, היא אמרה, כן, הגיוני, את אוהבת אותה. כן. ואני גיליתי את זה אמת במקרה לחלוטין, כשראיתי פוסטר יחסית ישן שלהם, פוסטר ישן שלהם, וראיתי שמישהי מאחורה שם נראית טיפה קווירית כזאת או אחרת, וניסיתי לבדוק אם יש אנשים קווירים בלהקה, ונתקלתי בעובדה שהזמרת יצאה מהארון, אבל מסתבר שמי שראיתי מאחורה זאת לא הייתה הזמרת, זו הייתה הבסיסטית שלהם שהיא גם טרנסית. אבל זה כבר תקופה יודעים. אוסף. זהו, כן, זה להקה מעניינת, אבל באמת שאני אהבתי אותה מאוד הרבה לפני שגיליתי, ואני... כמו שאני לא אוהבת להגדיר את עצמי בתור הגדרה ראשונית ככה, אני הייתי מעדיפה שקודם כל ישמעו את השיר ורק אז, כי באמת שהמוזיקה שלהם מדהימה, לטעמי. והקליפ של השיר הזה, אחר כך תשלחי לכל העולם ואשתו שיראו את זה. כן, אבל ספרי בכל זאת מה יש בקליפ, כי אותי הוא מאוד מאוד ריגש. זהו, זה קליפ שהוא מיני דוקומנטרי, שהם עשו עוד לפני 7 שנים, על 4 מלכות דרג. 3 הומואים וטרנסית אחת, שהן יוצאות מהארון בפני המשפחה שלהם. שזה ממש, כאילו, סיפור מרגש, שקליפ של השיר ממש מראה כאילו את כל השלבים ואת כל הפנים השונים של החיים שלהם, בין אם כאילו בעבודת היום-יום. זה ממש כמו סרטון דוקומנטרי בתוך קליפ, עשוי היטב, ואותי הוא מאוד ריגש. והוא יפהפה, והוא מסתיים במונולוג קצר ומאוד חמוד של אחד האבות שם. שמה הוא אומר בעצם בסוף? שהוא אומר שלא משנה מה תבחרי, אני תמיד אהיה המעריץ הכי גדול שלך. זהו. לבת שלך. אני הייתי רוצה לאמץ את המשפט הזה. אמיתי. לגמרי. טוב, בנימה אופטימית אנחנו עוד לא מסיימים, אבל נשמע את השיר, ואז נסיים במשהו, בשאלה אחרת שאני אגיד לכם עכשיו, ככה, בסוד. מה תהיה השאלה? כן. I got some radio eyes solid to my heart. You're the only thing that's coming in. I'm getting started from my better sense. Nothing on the FM. See, I've been praying for a signal, a sign that you haven't sent. You might be an angel falling from the heavens, or a stranger from a garden party, drunk and roaming ever since. I got a radio and you're the only thing that's coming in. Static from my medicine, standing on my betterment. I'm playing for a signal, or a sign that you haven't seen. Running from a place where they don't make people like me. I keep the car running, I keep my bags packed. I don't wanna leave, just don't wanna leave last. I've been praying for your touch, your glance, your hand. And he's a better kisser than you think, Mom. He's a better listener than most. We took pretty pictures by the sea, Mom. Fell in love and sailed off. And when the sun of man had me in his clutches, sun of man had me in his clutches, the sun of man had me in his clutches, the sons of man pulled me to the touch, and I loved it.
טוב, חזרנו. אז אם אהבתם, כדאי לכם גם לחפש אני גם אשים שם אחר כך את הקליפ, וכדאי לכם לחפש. ובזמן הזה ככה התייעצנו, אני רציתי משהו אחר, אבל שמעתי ברוב קולות. ואנחנו נדבר על הנושא שיש לנו ממש 5-6 דקות לדבר עליו, נושא שהוא מאוד חשוב לכולנו, והנושא הזה הוא איכות המאבקים. ואני רואה בו באמת מעשה חינוכי לפחות אצלנו בבית. מה תמיד היית אומרת לי? מה תמיד היית אומרת לך? דיכוי הוא דיכוי הוא דיכוי. נכון, נכון. תמיד. דיכוי הוא זה דיכוי. והאישי הוא הפוליטי. זה שני הדברים שתמיד. גדלת. ואז אומרים, איך גדלת ככה? אז הנה, אולי זאת התשובה. אז לא טעינו. רגע, אני רק אעיף את הפרסומת הזאת מפה. ועוד פרסומת של גולדסרים שוביניסטים, אל תשתו אותם. לא, לא, לא. רגע, ריבי, את לא עושה את זה בשידור. אל תשתו אותם, בגלל זה אני מכין בירה שלי בבית. או, תשתו את הבירה של אבא. לא, אני לא מוכר אותה. אז אל תשתו את הבירה של אבא. רק מחלק לכמה חברים. תבקשו את הבירה של אבא. טוב, אז מה זה בעצם דיכוי, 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 ואישי הפוליטי, ומה זה המאבק, האיחוד המאבקים, או המאבק ההומניסטי. אבל אז זה לא כולל טבעונות. אנחנו בתוך העניין של, לא הומניסטי, כלל עולמי. עולמיסטי. עולמיסטי. כולית, מילה כוללת, אוקיי? או כשאני מדברת בעצם על זה שאני פמיניסטית רדיקלית, אז אני מגדירה תמיד את הרדיקלית כמישהי שהיא לאו דווקא מהקיצוני, אלא מהשורש של המילה רדיקלי, שורש בלטינית, שהוא אומר, סליחה, מהמילה בלטינית שהיא בעצם מדברת על שורשיות. רדיקליות זה שורשיות. רדיקליות זה מישהי שהיא רוצה לשנות את החברה מהשורש שלה. אז מה יש לכם להגיד על העניין של האיחוד המאבקים? איחוד המאבקים. אני חושבת שזה אולי בעצם באמת עונה על השאלה של איך גדלנו להיות ככה. אולי זה הבסיס של הכל. כי תמיד פקחתם את העיניים שלנו לעוולות. ואמרתם לנו, תסתכלו איפה דברים הם לא בסדר ואיפה אפשר לשפר אותם. ואת יודעת, זה... וואי, אני הולכת להגיד משהו מיסטי. את מוכנה לזה? מיסטי, אני הכי אוהבת. הפחדת את פניה, מיסטיקה פשוט. כן, אני משתוקקת לשמוע אותך אומרת משהו מיסטי. שיש לנו את זה ממש ממש בדם. כי זה כמו שכשהיית בהיריון איתי לא יכולת לאכול בשר. בהחלט, ומאוד שמחתי חשבתי סוף סוף אני אהיה צמחונית, מאוד רציתי. משהו בך רצה. היא, עוד לפני, נכון? סיפור שעוד לפני שהבנת שאת בהיריון, הרחת בשר והיה לך בחילה והתחלת לחשוד שאת בהיריון. לא חשדתי, אבל כשידעתי, אז אמרתי, ילדה הזאת תחזיר אותי באמת למשהו שאני רוצה. כל ההיריון לא אכלת בשר, נכון? נכון, נכון. אז... זהו, אחר כך נהייתי צמחונית בגיל 11, אחרי שניסיתי כבר כמה פעמים להיות צמחונית ולא הצלחתי, וראית שאת ניסית להיות כמה פעמים צמחונית ולא הצלחת, ואז אמרתי לך, אמא, בואי ננסה ביחד וככה הצלחנו. אז זוכרת איפה זה היה? בעין הוד, אחרי מסעדה בשרית הזאת. כן, אחרי מסעדה בשרית, הגזמנו. וזה כי באמת, באמת, באמת ניסינו לראות למה... תמיד היית מביאה איזה כלב פצוע הביתה, והיינו כזה, כלב חייבים. ואוי, יש לנו פתאום מלא חיות בבית. חתולים שהמליטו לך בחדר תיאטרון. נכון. וזהו. יוליה, את יכולה גם לחייך קצת. זה בסדר. אנחנו מדברים על ילדות, זה מותר. נקודה רגישה, אמא. כן. כן. להראות שאת חיה. אני חיה ואני פה. את פשוט עייפה מאוד. רוצים להגיד משהו על איחוד מאבקים? יולי חזרה. בסדר, את כרגע מדברת. אתה תגיד משהו על איחוד מאבקים. אוקיי, אז יש לנו ממש עוד 5 דקות, אז כל אחד מכם תסכמו ככה את השיחה הזאת במה שמתאים לכם. רבקי, תודה רבה לך. תודה, את עשית לי את היום בכל מיני זיכרונות טובות. וכל אחד מכן טובים. כן, תודה. אחד מהדברים שהרשת מאבא לתקן לי את העברית. סליחה. לא, זה בכיף. אני שמח שיש מי שימשיכו את המלאכה אחריי. אוקיי. לגבי איחוד מאבקים וילדות, אני כן אספר משהו אחד בנושא טיפה שונה מהטבעונות, שאומנם כן, זה פן מרכזי במשפחה. בצבענות את גם סבלת ממני. וואי, ממש שטפנו לך מסכנה. ניכנס לטראומה הזאת פעם אחרת.
יש הרבה טראומות להיכנס להם בפעם אחרת. זה טיפול משפחתי מול מיקרופון. רדיותרפיה, אנשים, זה רדיותרפיה, חבל שאתם לא מתקשרים, אתם לא מבינים. חבל שאתם לא באים להתראיין וגם... זה לא כולם יכולים, זה רק מי שאני מזמינה, אבל לעשות דרך טלפון, זה כל אחת יכול ויכולה. אבל כן, אני אתן דוגמה לגבי פשוט החינוך שקיבלתי. מבחינת כאילו דברים שילדים, אומנם כאילו אני טרנסית ודברים כאלה, אבל כן גודלתי כבן, ותמיד כאילו לבנים אוהבים לספר סיפורים של אבירים, של מלכים, של דברים כאלה. אני יכולה להגיד שלפני שידעתי סיפור אחד של המלך ארתור, של ג'ינגיס חאן, של כל הדברים האלה, אני ידעתי את הסיפור של זפתה, המנהיג הסוציאליסטי, האנטי-קולוניאליסטי ממלחמת אזרחים במקסיקו. זה אבא. אני ידעתי בדיוק את כל הסיפור של מנהיג סוציאליסט אנטי-קולוניאליסט לפני שידעתי על איזשהו מלך. זה מבט מרוצה, יש לי אבא כזה, כן, זה החינוך שלי. כן, הוא היה גם אינדיאני טולטקה, כן? זהו, הנה גם העניין של אינדיאנים, ושתמיד היינו כזה. הרבה לפני חשוב לספר שהגנרל, אחד הגנרלים הכי בכירים שלו, מי שהיה יד ימינו, לאורך רוב הקרב והמשיך את המלחמה גם אחרי שהוא מת, היה בחור טרנס. שזה משהו מעניין שלא הרבה אנשים יודעים. זה סיפור מעניין מאוד, נכון. אני לצערי לא זוכרת את השם שלו בעל פה, אם אני לא טועה, קראו לו אמיליו משהו. אני לא זוכרת. אני אחר כך לבדוק את זה. וכן, והוא היה בחור טרנס, הוא התחיל לפני שמלחמת האזרחים הגיעה, הוא חי בתור אישה, וניצל את ההזדמנות של מלחמת האזרחים בשביל לעבוד בתור מרגל, ואני צריך להיות מרגל, זה הסיבה שאני מתלבשת בבגדי גברים לחלוטין, כן, לגמרי. גדל. ופשוט, אחרי המלחמה היא מעולם לא הורידה את הבגדים של הגברים. ומצאה לעצמה שם גברי. וחיה את כל החיים שלה בתור גבר, והתחתנה עם אישה, ונולדו לה ילדים. ורק כשהיא מתה בעצם, גילו ש... גילו, רק כשהוא מת אז גילו ש... זהו. העניין, הסיבה שאני אומרת היא והוא מעורבב, זה כי יש בכל זאת טיפה אי הסכמה לגבי הדמות ההיסטורית הזאת ספציפית, כי ההורים שלו, אני אגיד שלו, כי אני יותר מאמינה אישית שזה שלו, ההורים שלו אחרי המוות הכריחו שכן יקברו אותו בסמלה, בטענה שזה היה משאלתו האחרונה. אין באמת שום הוכחה לזה שזה היה משאלתו האחרונה, כי יכול נראה שפשוט ההורים שלו לא הכי קיבלו אותו. במיוחד ולחשוב העובדה שאם מישהו בחייו אי פעם היה פונה אליו בצורה נשית, הוא היה מאיים עליו עם אקדח, אוטומטית. פשוט כאילו קראת לגברתי? כן. ככה. שאני לא אומרת שזה מה שצריך לעשות. אם מישהו מהקהילה הטרנסית מקשיב לי, אני לא אומרת לאיים על אנשים עם אקדח, זה לא הדבר הנכון לעשות. בשביל זה אני הולכת עם מפתח שוודי בכיס. אבל כן, אני גדלתי על סיפורים כאלה. אני גדלתי על סיפורים של גיבורים שבאמת אפשר להגדיר אותם בתור גיבורים, שאנשים שעשו טוב לחברה ושאנשים ששינו לטובה. ובאמת שכאילו זה מראה מאוד, עוד פעם, את האינטרסקציונליות, את העובדה שאף מאבק הוא לא מאבק של אדם אחד. כן. כי בזכות המאבק הסוציאליסטי במקסיקו, למשל, השלטון המושחת שם נפל לאינדיאנים, לטולטקים, היה יותר זכויות, וגם אותו גנרל טרנס יכל לחיות את החיים שלו כמו שהוא, בזכות המהפך שלו. יולי! אני אוהבת אותך. תודה. וגם זה למה בחרתם קצת לגור בגליל, לא? גם. שי, סיכום שלך. הסיכום שלי הוא קצת פחות פשוט. יש לך דקה. יש לי דקה. יש לנו כבר אנשים אחרינו. אני לא בטוח שאני בעד איחוד מאבקים, כי כל מאבק הוא ראוי בפני עצמו. כלומר, מאבק להכרה בכל מגוון המגדרים הוא ראוי בפני עצמו. כלומר, בלי קשר לזה שאני גם טבעוני. אז קודם כל מאבק ראוי הוא מאבק ראוי. כי כל דיכוי הוא דיכוי, וכל מאבק נגד דיכוי הוא מאבק נגד דיכוי. עכשיו, אצלי אישית, רוב המאבקים האלה מתחברים. אני אומר, רוב לא כולם. כי אני רואה את עצמי כסוציאל דמוקרט והומניסט. אז כל הדברים האלה שהם התנגדות לדיכוי על רקע כלכלי, גזעי, מגדרי, פוליטי, כל דבר, כן? אז אצלי זה חלק מהתפיסת עולם הסוציאל דמוקרטית שלי. פה החריגה זה הטבעונות. יכולים להיות סוציאל דמוקרטים מאוד טובים שהם לא טבעונים, לצערי, כן? אני אשמח שהם כולם גם יהיו טבעונים. זה מאבק נפרד, כן? שמבחינתי, סובייקטיבית, הוא מתחבר. כי גם אכזריות כלפי יצורים חיים שאינם בני אדם, נתפסת בעיניי כאכזריות וצריך להפסיק עם זה, כן? אז זהו, אז אצלי כל המאבקים מתחברים.
אפשר לנהל אותם גם לחוד, אבל מתוך הבנה שכולם מאבקים ראויים. דברים יחידים שהם לא ראויים, זה מאבקים מגזריים צרים, שאומרים, הקבוצה שלי המיוחדת מגיעה לה. זהו. הקבוצה שלי היא מאוד מיוחדת ומגיעה לה, ושאחרים יסתמו את הפה ולא יגידו שגם הם מקופחים. כי רק מקופחים זה רק אנחנו עכשיו, כן? אז זה אני לא אוהב, את האנשים מגזריות, מסכנותם, אומנותם ודברים כאלה. צריך... בנימה אחרת, מה דעתך על דייב שאפל? טוב, אנחנו מסיימים. כן. אני רוצה להגיד לכם שאחרינו יש תוכנית נהדרת של מוזיקה יוונית. וכן, כן, וששומעים אותה אפילו מיוון, והנה בן אדם שהוא משדר את המוזיקה הזאת, הוא כבר פה. אז אנחנו נסיים פה באולפן, אתם מוזמנים ומוזמנות להיות ברדיו חברתי הראשון. אתם רואים שבאופן חופשי אפשר להעלות פה כל נושא שמעניין. חבל שמעט מאוד אנשים התקשרו, כי זאת הייתה הזדמנות שלכם גם לשאול אותם כל מיני שאלות שאני, מתקילות שאני כאימא אולי לא רוצה או מחליטה לא לשאול, או לא לשאול אותם בפומבי. אז איבדתם את ההזדמנות, אבל אנחנו נראה עוד, נהיה בפייסבוק, והתוכנית נשארת מוקלטת, ותודה רבה רבה לכל מי שכתבתם לנו פה והקשבתם, והייתה התעניינות מאוד גדולה, ואני מאוד מעריכה את זה, תודה. ולכם אני רוצה להגיד תודה רבה, ושאני רוצה להגיד שללא ספק זכיתי במשפחה, בכל אחת מכם, כל אחת כל כך שונה ושונה ואחרת, תודה שככה אני מרגישה מאוד בנוח לעשות מה שבא לי, כשיש לי משפחה כזאת. וזה לא מובן מאליו. תודה רבה, אנחנו נסיים. תודה לך. וניפגש. ניפגש עוד כמה דקות, אנחנו פה.